שנייה, אני רוצה להראות לכם קטע מעניין שהיה היום, אם אני רוצה לסגור את כל האירוע המשפטי הזה ברשותכם, בקטע שמעניין אותי לשמוע מה אתם אומרים, שיואב גלנט דיבר על הבעיות המשפטיות שמשפיעות על מערכת הביטחון. תקשיבו לו בבקשה. אני הצעתי שאנחנו נשנה לחלוטין את הוראות החוק כלפי מי שמחזיק בנשק לא חוקי באופן כללי. לצערי הרב, הבעיה שלנו היא מערכת המשפט בהקשר הזה, והיכולת שלנו לסגור מעגלי צהל מסכל, פוגע, עוצר, תופס את האנשים, והם משוחררים אחרי זמן קצר. אוקיי, עכשיו תסתכלו על הכותרת, רק למי ששכח, כן, על מה אנחנו מדברים. סכנה מוחשית לביטחון המדינה, חייבים לעצור את החקיקה, שר הביטחון יואב גלנט נגד המהפכה. רצחת את הרפורמה וגם ירשת. זה יואב גלנט, פשוט חוצפה, אני לא יכול לדבר על זה. אתה רוצה שאני אגיד לך למה? כי זה מה שיאקי אמר מקודם, אנשים מפחדים מהאולפן הזה, מפחדים מהימין, מפחדים גם ביבי שרוצה, את הכל ככה, גם ביבי שרוצה להוריד את הרפורמה, כמו שאנחנו אומרים שהרפורמה באמת הוא כבר פסה מבחינתו, היא עושה לו נזק, הוא מפחד להגיד את זה, כי הוא מפחד ממה שיגידו לו, וזה אחרי כל פעם משחקים את המשחק, יש רפורמה, אין רפורמה, ושאתה רואה את יוסי שלי אתמול, ושאתה רואה את, עכשיו את יריב לוין בנאום המובה שלו, אתה מבין שם בדיוק מה שקורה, פשוט מפחדים להגיד את זה בכל. אני לא יודעת אם בשלה העת לספר בדיחת אבא, שנראה. נראית לי איכשהו קשורה לסיפור הזה. ננסה. היא קשורה איכשהו לגלנט. אתם מכירים את הבדיחה על השלד שהולך לרופא, ואז הרופא אומר לו, עכשיו באים? כן, אבל צריך להגיד... שחקו אנשים. למה הסתכלת על פרצוף חשדני? זה יותר בדיחה דודה פשוט. לא, כי אני עומד פה, יושב פה אבי שושן ואומר כאילו, אנשים מפחדים להגיד, מאיתנו מפחדים, כן? לא, לא. מי מפחד? אני לא הבנתי את האירוע. הוא הרי בשיא המאבק. גלנט גרם לזה שהעבירו פה את הרחובות. גלנט מנסה לשקם את האמת, לשקם את השם שלו בקרב בוחרי הליכוד, שבצדק השם שלו נשרף אצלם, כי ברגע שהיה הכי צריך אותו, ואני אזכיר לכם את הסיטואציה, זה לא רק שהוא יצא נגד הרפורמה, תזכרו איך זה קרה. נתניהו בחול, הוא נפגש איתו ב-50, מבטיח לו. אתה בחול, אני לא עושה שום מסיבת עיתונאים. הוא פינצ'ר את האירוע. פינצ'ר את האירוע, גרם להתפרעות הכי חמורה, לכאוס הכי גדול. ועכשיו הוא מנסה לספר לו. אגב, זה לא רק שיואב גלנט, צריך לומר את הדברים, כן? הוא זה שאחד הגורמים המשמעותיים שהוביל לעצירת החקיקה. כל עליית המדרגה. באלימות, בהסתה, נגד נבחרי הציבור, נגד הציבור הימני בישראל, זה היה כתוצאה מאותו אירוע שבא בעקבות ההתנגדות של גלנט. הרי מתי בפעם הראשונה השמאל יצא מכליו באופן אנרכיסטי ובאופן אלים? זה היה בפיתורים של יואב גלנט בעקבות ההתנהלות שלו. מה אנחנו רואים עכשיו? רדיפה אחרי בני משפחות נבחרי ציבור, איומים והסתה.